טוב, אז הנה הפריימר הראשון שלי להרלי קווין ולפיוטר הרלי. הרלי קווין אפשר לקנות אותה ב-12 מרקס אוף לג'נד או לקבל אותה חינם לנבלים ברמה 5. פיוטר הרלי עולה 500 סטיישן קאש במרקט פלייס. אין ביניהם שום הבדל, רק במראה, בסקילים זה אותו דבר, אז יאללה בוא נתחיל. אני פה דרך אגב עם חבר שלי, רויאל קילר. אז ככה, המתקפות שלה זה 1, המר ספין, היא מסובבת את הפטיש שלה, אפשר לזוז תוך כדי, הנה זה ככה. אפשר לזוז תוך כדי עם החצים. 2 זה גלאב פאנץ', זה אגרוף כזה שיוצא מתוך הפטיש, הנה זה ככה נראה. הנה ראית, אני אעשה שוב פעם. כן, אחד החסרונות בה שבגלל שהיא דמות הראשונה ונבלים מקבלים אותה ישר חינם, כי הם צריכים להתחיל מאנשהו, אין לה הרבה חיים והיא לא עד כדי כך חזקה, ובגלל זה אני לא ממש ממליץ לקנות אותה לגיבורים, וגם לקנות את פיוטר הרלי זה ממש לא שווה. אני קניתי רק כדי להשלים את הסט של כל ה-Legends קרקטר. עכשיו 3 זה היא לוקחת פצצה מן אנשהו וזורקת אותה, הנה אתם רואים יש לה פצצה והוא תקף אותי, לא הספקתי להראות. אין לה הרבה מאוד חיים. 5 ו-6 זה כמו כל דמות שיש לה אקרובטיקה, זה back פליפ ו-forward פליפ. הנה 3 יש לה עכשיו, הנה נפלה הפצצה, הנה היא שמה. ארבע זה גם כמו רוב דמויות האקרובטיקה, היא יכולה להיעלם, הנה. תוך כדי היא יכולה לעשות מתקפות רגילות. 5 הנה זה forward פליפ וזה back פליפ. אז 3 כמו שאמרתי זה פצצה שהיא מוציאה מאנשהו, הנה אני אראה את זה פה כי לא נותנים לי שמה. הנה זאת הפצצה, אתה יכול לזרוק אותה על האויבים, אני סתם אזרק אותה עכשיו פה. אני אראה רק שוב פעם את forward flip ו-back flip, הנה זה forward flip וזה back flip. אם יש דבר אחד טוב שאפשר להגיד לגבי הרלי קווין, זה שיש לה בלוק בריקר נורא נורא נוח. אם מישהו עושה לך שיפט, אתה יכול בקלות מאוד רק ללחוץ על מקש ימין ככה, וזה בלוק בריקר, שזה אחד הדברים היחידים שנוחים בהרלי קווין. הנה אני אעשה את אחד, אפשר לזוז תוך כדי אחד כמו שאמרתי. הנה, זה בלוק בריקר. אני אעשה את אחד שוב פעם שנייה, ואפשר לזוז תוך כדי אחד, הנה אתם רואים. הנה, כרגע הוא עושה שיפט ועשיתי לו בלוק בריקר, והוא נפל. הנה, עכשיו זה זמן טוב לעשות פצצה. זרקתי את זה עליו. ממש אין לה הרבה חיים. אחד הדמויות הגרועות במשחק. הנה רק השמות של ההתקפות, המר ספין, גלאב פאנץ', בומב טוס, הסילף שזה ההיעלמות, הפורד פליפ, בק פליפ והשיקויים.
כן, אז כנראה אנחנו עומדים להפסיד. אז זאת היא הרלי קווין, טכנית זאת פיוטר הרלי, אבל אין ביניהם שום הבדל חוץ במראה. פיוטר הרלי אפשר לקנות אותה ב-500 סטיישן קאש במרקט פלייס, את ההרלי קווין הרגילה אפשר לקנות ב-12 מרקס אוף לג'נד, או לקבל אותה חינם ברמה 5 לנבלים. אז זהו, הפסדנו, כי אני הייתי עם הרלי קווין והיא אחת הדמויות הגרועות במשחק. והנה אני בטח אהיה מקום אחרון, איך ידעתי. וזהו, זאת הרלי קווין, אני מזכיר שוב פעם 12 מרקס אוף לג'נד, או לקבל חינם ברמה 5 לנבלים, והפיוטר הרלי 500 סטיישן קאש במרקט פלייס, שאני ממליץ לא לקנות אותה, רק אם אתם רוצים להשלים את הסט כמו שאני עשיתי, אבל היא ממש לא שווה. אז זהו, זה היה הפריימר להרלי קווין, הפריימר הראשון שלי, מקווה שנהנתם, תודה רבה לכם.